اوه معنيان سكيدة الثانية وافزة ملاما نحن تخيم نقاخة تتا كلافين اه بينني اني ليات باني ميرا مغنيف باني اداد اخ ليخول لتممتكي مير اه كاخة يسي اوه اني لو تريك لمير ואני יודעת מה אני אעשה. עכשיו אני יכולה לאכול את סקידל שלי ככה, ממש במהירות, וזה יהיה יפה גם. אני עכשיו צריכה לקחת קש, ואני יכולה לאכול את כל הצבע. דיים. עכשיו, גם לשן שלי יהיה צהוב. ואם אני ארצה, הוא יהיה צבע ירוק. יש לי עוד כמה צבעים. אני חושבת שזה כיפי, וכיפי ויפה. וואו, תראו. יש לי הרבה צבעים בלשון שלי. מה אתה יושבת? אני אוכל את הממתקים שלי ככה. אני יכולה לתפוס אותם. זה לא תמיד עובד, אבל אני אלמוד. אני לא יכולה. נו, אני יכולה לעזור לך. תפתחי את הפה ואני אזרוק את הממתקים. כן, רעיון מגניב. עכשיו? לאן אתן? למה ממהרות? למה אתן עושות את זה כל כך מהר? אתן לא יכולות ליהנות מידם של הממתקים. טינה, קחי! לא, זה נגמר! מה אנחנו נעשה? נראה לי שיש לי רעיון אחד. אוסקר באמת ג'נטלמן נמותי, אז אנחנו יכולים לאכול את הממתקים שלו. מה זה? מה קורה? טוב שיש לי קש כזה. כן, גם לי יש קש כזה. אז אנחנו יכולות לאכול ביחד. באמת? למה אתן עושות את זה? אתן גונבות? אני צריך לחתוך את הקשים שלכן. הנה אחרי זה אני אוכל את הממתקים שלי. מה? לא. למה אתן אוכלות כל כך מהר? אכלתן הכל. שוזר! יש נוטלה. כולם אוהבים את זה. הפעם אני איטית. אבל אני מהיר. המהירות ממוצעת מתאימה לי מאוד. אז בוא נתחיל. כן, צינה כבר מתחילה. זה ייקח הרבה זמן. כן, גם אני צריך להתחיל. או, מה זה כאן? אני לא מבין. פחית טיפש. למה סוגרים את זה בכלל? איך אני יכול לפתוח את זה? יש לי רעיון? רגע. לא, אני לא צריך לקחת אצבע שלי. צינה, תעזרי לי. יש. תודה רבה. עכשיו אפשר לאכול. טוב שיש לי חברים. וטוב מאוד לאכול נוטלה בעזרת האצבע. אבל עדיין, אצבע מקבלת פחות שוקולד. למה לא להשתמש את כל היד? זה יהיה יותר מהר ככה. ואגב, יש לי שני ידיים, אז אני חושב שיש לי שיטה הכי מהירה לאכול נוטלה. אני רוצה לטעום את זה. אוקיי. אני מבין אותך, מיצינה. איך, זה מגעיל. אוסקר, נו, תפסיק, בבקשה. מה, לא נכון איתי? אני כבר סיימתי לאכול, ואת לא. גם אני מתחילה. הנה. אתה יודע, אוסקר, אין לך כף אולי? אבל את מי אני שואלת? נכון. אני יודע שיטה. איך לאכול את הנוטלה ולא להיות מלוכלכת, צריך לשפוך את זה לפה. מוכן. זה טעים מאוד. טוב שאנחנו קיבלנו פחיות גדולות. וואי, גם אני רוצה יותר נוטלה. נכון. יש לי מכשיר מסוים בשביל זה, אז אני יכול לעשות ככה שאני אקבל את ממרח שוקולד של ג'ולי. זה עובד. מוזר. איפה כל הנוטלה שלי? פחית פשוט כמעט ריקה ואני לא קיבלתי כלום? אוסקר, זה אתה! לא, אני, למה אני? מוזר, זה משהו באמת מוזר. אוקיי, אני אנסה שוב. או, אני מלא. שוב!
בסוף הכל נגמר, אוסקר? איך אתה מס? אני רואה ששוקולד אצלך. אם ככה, אז בוא נראה אם אתה אוהב טבסקו. עוד נוטלה? אז אני לא יכול לבטל. טעים מאוד. מה זה? אני לא מבין למה כל כך חריף. בבקשה תעזרו לי, אני בוער. בוער, חם לי מאוד. אתה צריך לדעת איך לגנוב את הממרק שוקולד של חברים. אוקיי, אני אעזור לך. טוב שיש לי חלב כאן איתי. הנה, כך. אוקיי. ככה יותר טוב. ג'ולי, תודה רבה על החלב. וגם על הנוטלה. צינה, אחד. נו, בבקשה, תפסיקי, את צריכה לאכול נוטלה. כן, אני מסכימה. וואי, אני לא יכול לחכות כל כך הרבה זמן, נו, קדימה. תודה. Thank you. וואי, נו, באמת. את יכולה לעשות את זה יותר מהר? הנה, צירי, את יכולה. בבקשה, תמהרי. לא יותר מהר, אני לא יכולה. לא, הגיע הזמן לטעום נוטלה. אני חיכיתי לזה הרבה זמן. נו, קדימה, קדימה, תעשי, נו, בבקשה, תמהרי. אוסקר, זה לא לפי הכללים. וואי, כמה זמן אפשר לשבת. בוא נלך אולי. כן, בוא. טעים. מה זה כאן? את עדיין אוכלת? ג'וליה, לכי לכאן, היא עדיין כאן. באמת? וואי, אין לי כל כך הרבה סבלנות. אז מה, אוסקר, טוב שאנחנו עזבנו, תן לי 5 או אנחנו נשב כאן כל החיים. חבר'ה, אני כל כך שמחה לראות אתכן. גם אנחנו. הנה, יש כאן גלידה. כולם אוהבים גלידה, נכון? אוקיי, בבקשה, בוא. אני באמצע. אוקיי. אני מהיר. או לא, אני איצית, אני אוכל את זה באמת הרבה זמן. אין לכן מזל, ואני יכול ליהנות מהגלידה שלי. וואי, אני מקנא בך. שולי, תמהרי, גם אני רוצה גלידה. איפה הקף שלי? זהו, אני עייף. עכשיו הקף הזה שלי. זה יעזור לי לאכול את הגלידה שלי במהירות. רק תראו, זה דומה לאסקימו רגיל. יפה, עכשיו אני יכול לאכול את זה. וואו, זה נראה מעורר תיאבון. אבל למה אתה מזרז? קר לך? קר לי מאוד קצת. או לא, אוסקר, מה קרה לך? אתה עכשיו מקפיא? יש לי רעיון. עכשיו אנחנו יכולים לקחת מעבר גס. כן, אנחנו צריכים עוד לקחת מיבש שיער. קדימה, נו. תודה רבה. בלידך אני הייתי כמו קרח. ג'ולי, תני לי את זה. את לא צריכה לקחת את זה. הנה, תאכלי את גלידה. גם אני יכולה ליהנות מהגלידה. אוקיי, אני אעשה בשבילי גלידה רגילה. עכשיו אני אעשה כדור מגלידה ושמה את זה לתוך הוואפל. וואו, זה כל כך יפה. זה כל כך מעורר תיאבון. רק תראו איזה יופי אני קיבלתי. יש כאן וואפל עם גלידה הכי גדולה בחיים שלי. אם אתה תגע בזה, אז אתה מקבל ממני. עכשיו תראו, אני אעשה את הגלידה הכי גדולה. עכשיו אני סיימתי. אפשר לאכול? זה כל כך טעים. וואי, גם אני יכולתי לקחת הרבה כדי לקבל חציכה קטנה. וואו, זה כל כך טעים, הכל נופל. לא! תעזרו לי! הנה, הייתי רוצה לקבל את הגלידה הזה. צינה, היית צריכה לראות את הפנים שלך, זה בגלידה. זה כל כך מגניב. זה לא מצחיק בכלל. אז מה, ג'ולי? עכשיו את...
הגלידה שלי כבר נמסה. טוב יותר לאכול את זה לשתות. לא, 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 לא צריך. עכשיו זה נשפך לא מפה. למה זה רע? זו הגלידה שלי. אני רוצה לאכול את זה ככה, אז אני אוכלת ככה ואני אוהבת את זה. איך עכשיו אנחנו נקרא אותך סמורפטה? הבנות מקבלות. או, נראה לי שלג'ולה יש את הפיצה גבוהה, ולפיבי עשירה יש פשוט פיצה יקרה, ולטינה המסכנה יש פיצה יקרה להפלי. וואו, היא מערכה כמו עושר ומשהו יקר. אבל זה לא בשביל טינה. טינה, לא צריך לזרות את פירות הים, זה די מאוד וגם בריא מאוד. אבל את לא טעמת אפילו. אז מה, מאיפה אני צריכה לדעת? למה יש לי את הדברים האלה על הפיצה? וואי, זה לא נראה טוב. איך זה כל כך מגעיל? נו, מה? באמת, אתן משוגעות. מה אפשר לאכול כאן? הכל לא טעים בכלל. רגע, יש לי רעיון אחד. אני צריכה להמציא את המזלג וגם סכין. הנה, מצאתי יפה. עכשיו אני יכולה לחתוך את החלק הכי טעים, וזה בזק. יפה. כן, זה כל כך טעים. וואי וואי וואי, בנות, אתן רוצות לטעום? לא, תודה. לא, בסדר, אני אוכל הכל בעצמי. וואי, אתם נותנים לי את כל הדברים טעימים. וואי, אני כל כך אוהבת את הדברים האלה של פיצה. לחם אמיתי. וואי, זה כל כך מגעיל. וואי, זהו, אני סיימתי. תאכלו. סוף סוף, אני כל כך רוצה לאכול שאני יכולה לאכול את כל הפיצה. וואי, זה כל כך טעים. וגם אני לא צריכה את זה. מה, טינה? את רוצה לאכול את זה? נו, בסדר, קחי. תודה רבה. טינה, זה פשוט... אי אפשר לאכול. אני אוכל פיצה, זה יותר טוב, ומעורר תיאבון, טעים להפליא. זהו זה. חברה, אנחנו סיימנו. מה באמת? אני לוקחת את הקופסה, אני יכולה לישון בעזרתה. טוב, קדימה. טוב, עכשיו אני... איזה סיוט, איך אני יכולה לאכול את זה? זה פשוט... לא יקר. אני צריכה להמציא משהו. נכון. שף, אני צריכה לבשל את הסיוט הזה. בבקשה, תעשה את זה. יפה וטעים, בבקשה. אני אשלם לך. באמת, יש לה שף משלה? כן, לא רק שף. אלה גם אנשי ניקיון, אנשים שעושים את הבית שיעורי בית וכול. פיצה נראית הכי טוב עכשיו. אני צריכה לטעום אותה. אני כל כך רעבה. שף אפילו הוסיף את האבק זהב. ביי ביי, תודה. עכשיו אני אטעום. אל תסתכלו לכאן. זה לא רע, ומה הטעם? לא, זה מגעיל. וואי, רק אנשים עניים אוכלים את זה. רגע, אני ראשונה. יש כאן ספגטי. זו נראה כמו משהו רגיל. בבקשה, טינה, זה לא בשבילך. טוב, בסדר, עכשיו אני אטום. זה נראה מוזר, אבל מריח טוב. טוב, מה אתה? מגניב. אבל משהו חוסר לי כאן. נכון, קשוק. אני אוסיף את זה לספגטי, ואז זה יהיה טעים פי מיליארד. ג'וליה, מה את עושה? את הורסת את התיאבון שלי. זה באמת טעים מאוד. טינה, תפסיקי בבקשה. זה בשבילי. אוקיי, זהו, טעים להפליל. איך, זה מגעיל. איך אפשר לאכול את זה? זה מגעיל מאוד. זה נראה מגעיל וגם הטעם כזה. מי הבא? טינה, קדימה. וואו, אני קיבלתי את אטריות יקרות וזה עם פירות ים ציונט. באמת, תני לי את המנה שלי.
טוב, בסדר, בוא נבדוק, או לא. יש כאן נטריות, כמו בווינה. אף פעם בחיים לא אכלתי את זה. לא, היא אוכלת את נטריות הירקות שלי. או, אני צריכה לטעום את זה, אני לא רוצה, גם אני לא רוצה. או, מה אני אעשה? יש לי רעיון. צינה, יש לי בשבילך משהו מסוים. אני נותנת לך כסף ואת נותנת לי את נטריות. או, בטח. אני רוצה לאכול אטריות נורמליות, הנה. או, נהדר. אני אוהבת את זה. אני לוקחת את הפסטה שלי עם הפירות ים. איזה יופי, איזה טעם. והמסכנה הזו אוכלת כמו שהיא ילדת כלבים. או, כסף, אני לא צריכה אותם. אתם יודעים מה? אני יכולה פשוט להשתמש את זה כמו מפית. אתם יודעים מה? אם אף אחד לא צריך כסף, אז אני לוקחת אותם. אני יכולה לקנות את התיק חדש, וגם נעליים. אתם רוצים מה אני קיבלתי? וואי, הפשוטות האלה? מה זה? אני לא מבינה, איך אני יכולה להשתמש בזה? תני לי את זה, וואי, עכשיו אני אראה לך הכל. וואי, יש כאן קפה מהיר. צריך לפתוח, לשים לתוך המים, ולחכות קצת. נו, בטח אני יכולה לאכול קצת. זה טעים מאוד. ועכשיו לערבף הכל. ותשתי. וואי, יש כאן משקה של אלוהים. באמת? אלוהים? לא, זה לא יכול להיות. יש כאן משקה של מסכנים. סיוט. מגעיל. לא, אני לא רוצה. אני לא יכולה. בסדר. קצת. אתם יודעים מה? כאילו, יש שם שחקן, ידיד שלי. זהו, הם לא רואים אותי. הנה. אני שצית הכל מבא. היבי, בבקשה. יש כאן משקה שאני אוהבת. יש כאן קפה מסטארבקס. כל כך טעים. אני אוהבת את זה. טעים להפליא. וגם אני יכולה ללקק את הקש. צינה, לאן את מסתכלת? את הורסת את הצעבון שלי. תפתחי את המכסה שלך. או, בלי בעיה. וואו, יש כאן משהו יוצא דופן? רק בקולנוע ראיתי את זה. צריך לעשות את זה איכשהו, אבל איך. או, הנה המפית. פיבי, קחי. או, נו באמת, אל תעשי רעש, נו. אז יש כאן ממתק, אני רוצה לטעום את זה. טעים להפליא. ומה יש כאן? איזשהו פחית? מה כתוב כאן? קינמון? בסדר. או, זיות, אני לא רוצה לטעום את זה. וואי, אולי יש עוד משהו? או, קפה, וזה קפה זהב? צינה, כל השיניים שלך כמו זהב. זה נראה לי מיליון. את אוהבת את הקפה הזה? עכשיו תשתי מים. נכון. או לא, ככה לא צריך לעשות. אנשים עשירים לא עושים ככה. צריך לשתות את זה, לא לירוק. טוב, אוכלים הלאה. מה עכשיו אתן מקבלות? וואו, מגניב, יש כאן המבורגרים. והפעם אין מזל לפיבי. יש לה המבורגר הכי זול, ואצל צינה יש המבורגר יקר, וזה נראה מבריק. וגם ג'ולי, הכי עשירה, קיבלה את המבורגר זהב סוף סוף. אוי, איך אוכלת, מגעיל. או, כמו חזיר. בבקשה, לא להתקרב, נו באמת, אני אקבל ממך משהו כמו עניות, למשל. או, מה זה? היא כמו מפלצת. וואי, פיבי, את צריכה לאכול את ההמברגר שלך. טוב, בשמחה, אני כל כך רעבה. מה? אין כלום כאן? לא, זה לא עובד ככה, אני צריכה רטבים. אני אוסיף את זה לתוך ההמברגר, ככה זה יהיה יותר טעים. אוקיי, עכשיו זה יותר טוב נראה לי. או, יש כאן המבורגר אהוב אליי? כל כך טעים. ועם קטשופ ועם חרדל, הכל עומד להיות יותר טעים. או, נהדר. מה, איך אפשר לאכול ככה? הראש שלי כואבת בגלל זה. אוקיי, עכשיו אני אוכל את ההמבורגר שלי. אני צריכה עזרה. נהדר, סוף סוף. תודה שנתת לי את הכפפות זהב. מה אתה רוצה? כסף, באמת כך. בסדר. טוב, למה? מה אני צריכה לתת לו? למה אתה מסתכל? הנה דולר בשבילך. ביי ביי. ואני צריכה לאכול.
ההמבורגר הזה נראה בלתי אפשרי. או, באמת, תראי. מה היא עושה? או, אני רוצה להיות נקייה. ים. טעים. מה אכלת אהבה? לא אכפת לך אם אני אהיה ראשונה? בסדר. אז בוא נראה מה יש לי. או, זה מה שאני אוהבת. יש כאן רגלי עוף מקיפסי. אני אוהבת עוף. או, זה מגניב. יש לך אוכל משלך. נכון, בוא נפתח. או, גם לי יש קיפסי. וואו, ובפנים זה שוקולד. נהדר. אף פעם בחיים לא טעמתי דברים כאלה. זה כל כך טעים. אני לא יכולה לעצור. וואי, את אוכלת כל כך מעוררת תיאבון, גם אני רוצה. למה את מחכה? תאכלי. נכון, אני כבר יודעת שזה יהיה טעם מגניב. וואי, זה כל כך פריך. אני שכחתי. אני צריכה לקחת קטשופ. איתו זה יהיה יותר טעים. וואו, אי אפשר לזרוק בי. סליחה, אני לא שמעת מה את אומרת. זה כל כך טעים, אני לא יכולה לעצור. זה משהו מצוין. או, נהדר, אני שמחה. הנה מגיע הזוג החדש. אוי, אמהות, בבקשה, אל תזרקי אליי. נו, סליחה, סליחה, אני לא בכוונה. כמה עוד אפשר? נו, באמת, תפסיקי, מספיק לי כאן. אני מוכנה לעשות קרב אמיתי. עכשיו את תראי כל כך אני חזקה. חי, תתפסי. מה זה? באמת ככה? הנה, עשיתי, זה נהדר. את רוצה מלחמה? את מקבלת מלחמה. את כל כך מצחיקה. חי, נו, למה? איך את מבינה? בבקשה, עוד קצת, עוד, תקבלי ממני. או, כל כך טעים? כן, נראה לי אני ניצחתי. לא. מה? נו, באמת. אנחנו כל כך מצחיקות. יש לי רעיון אחד. תראי, יש לי דלי, ונראה לי אפשר לאכול את זה. נכון, זה מריח כל כך טוב. יש כאן דף שאפשר לאכול. אני יכולה לטעום. זה מבריק. אני רוצה עוד, בבקשה. יש. מה זה הריח הזה? נראה לי שמשלך. מה? באמת, יש כאן קקי. סירחון, ציוד. בבקשה, תורידי את זה ממני. נראה לי שיש כאן נייר טואלט. אני צריכה לקחת חלק. אני הולכת להקי. לא, לא אליי, בבקשה. בסדר. מה? סירחון, שכחתי. נייר הזה לא טוב. אני מפחדת. גם אצלי קקי, זה מוזר, אבל זה לא מריח. נראה לי שזה משוקולד. וואי, זה רק נראה כמו קקי. את רוצה משהו מגניב? תראי, יש כאן שוקולד כל כך טוב. וממה? נייר טואלט. נראה לי גם זה אפשר לאכול. יפה, יש כאן מסטיגה. נהרר. אני קיבלתי עוגה וזה כל כך טעים. אני אוהבת את זה. אולי את רוצה לתת לי חלק? לא בפעם הזה. נו, בסדר. אני רוצה ליהנות בעצמי, זה כל כך מגניב. נו, באמת חמדנית, אבל יש לי רעיון. עכשיו אני יכולה לעשות בדיחה אמיתית. אני אהיה מומיה והיא יהיה בפחד. תם אלוהי. אמהות, מה זה? זה מגניב. הנה, אני אמרתי, בדיחה שלי עבדה. זה היה נהדר. ועכשיו, בזמן שיפופיה שלנו לא רואה כלום, אני יכולה לטעום את השוקולד שלה. כן, זה מגניב. את רוצה להיות ראשונה, אז בבקשה לפתוח. אני אוהבת סושי, אני קיבלתי מזל. מה אצלך? בוא נראה, בוא נבדוק, גם אצלי. מגניב, אני גם אוהבת סושי. טוב שיש לי מקלות סיניות. ככה יותר נוח לאכול. קודם כל צריך לטבול ברוטב. יש לי ריר. טעים, כל כך טעים. אבל משהו חוסר לי כאן.
נכון, יש לי משהו מגניב בציק, זילוף נצנצים, זה יפה כמוני. בתיאבון לי. אז מה? באמת, אצל יפופיה יש מקלות סיניות עברודות ועם נצנצים, נו בסדר, אבל אני לא יודעת איך לאכול בעזרתם. נו, אולי ככה או ככה זה לא עובד, למה? זה לא אמור להיות קשה. באמת, מה, את לא יכולה לאכול בעזרתם? אז מה? אני יכולה לאכול בעזרת ידיים, ככה יותר טוב ויותר מהר. יש כאן רוטף משוקולד וסושי מתוקים. זה יותר טוב מסושי רגלים. צריך לטבול הכל בשוקולד, ככה זה יהיה יותר טעים מושלם. בבקשה, לכו אליי, מתוקים שלי. תני לי 5, כל הכבוד, תתחילי. מה זה פצצה? מי יכול לנו? חי, לא, בבקשה תעזרו לנו. אנחנו צריכים לעשות משהו. אני לא יכולה לכבות את זה. רגע, מה זה על האצבע שלי? זה מוזר, זה דומה לשוקולד. זה מפחית, אבל אני יכולה לטעום. וואו, זה עוגה, יפה. מה את עושה? היא אוכלת את הפצצה? וואי, זה מגניב, אני אוהבת שוקולד, אני אוהבת עוגות. יש כאן עוגה, אני באמת פחדתי, מגניב. זה משהו מתוארף, אני כל כך אוהבת את זה. מי יודע שזה כל כך טעים? כן. וואי, גם את זה אני יכולה לאכול, זה כל כך רך, פשוט נמס בפה. איזה עונג. מגניב, אבל אני פוחדת שאצלי יש פצצה אמיתית. אמהות. אמהות, תעשי משהו. באמת צריך לכבות אותה. הכל טוב, הכל בסדר. אני צריכה להיות מורכזת. אני יודעת, למדנו את זה. נו, אני צריכה לבחור את החוט ולחתוך אותו. הנה המספריים שלי. חברה שלי, איפה את? אני כאן, כאן. נו, קדימה. אני יכולה לעשות את זה? אני פוחדת. מה אני צריכה לחתוך? נו, קדימה. טוב, זה לא עובד. תני לי את זה. בסדר? באמת, אני לא יכולה לעשות את זה. אין לנו זמן. בבקשה, תשארי איתי, קדימה. איפה אני? אנחנו צריכות לכבות את הפצצה. נו, קדימה. אני צריכה לסגור את זה. מה זה? מה קורה? אמהות! את בסדר? תעזרו לי, אני עפה! קדימה! לא! את בסדר? כן, אני חושבת שכן. איזו פצצה, פחדתי כל כך. כל הגוף שלי כואב. את נהדרת, את עזרת לנו. אני ראשונה. לא אני. טוב, בוא נבדוק ככה. בסדר. בסדר, את ניצחת, את מתחילה. בוא נראה מה אני קיבלתי. וואו, יש כאן הוטדוגים, יש לי מזל. תיקני. ועכשיו אני יכולה לשפוך קטשופ ולעשות חג אמיתי. מה, אני לא יכולה לשפוך את זה? למה? נו, אולי לעשות את זה יותר חזק או לא? זה מצחיק. נו, זה לא מצחיק. עכשיו אני יכולה לנקות את הפנים שלי והכל יהיה טוב. יש, עשיתי את זה. לך אליי, מותק שלי. זה מריח כל כך טוב. תני לי. עוד משהו? לא. חלמת. אני יכולה לאכול את הנקניקיות שלי בעצמי. כל כך כיפי. עכשיו גם אני רוצה לאכול. אולי יפפיה. אל תשים לב אם אני אקח אחת. לא. נו בסדר, הבנת אותי. בסדר, אני לא אתן לך לאף אחד. ים ים ים, איך היא עשתה את זה? מטורף, איזה מהירות. צילמתי מתוקה שלי, ותראי עוד משהו שאני יכולה לעשות. זה יותר מדי. באמת, זה לא יפה. נו הבנתי, בסדר. את גם יכולה להתחיל לאכול. וואו, נקניקים שלי גם מרום תיאבון. אני כבר יודעת ממה זה.
זה מעוגת שוקולד. עכשיו אני יכולה לשפוך את שוקולד וליהנות. השוקולד הזה נמס. יפה, כל כך מתוק. מגניב, אני אוהבת את זה. זה מושלם. יס! גם אני רוצה נוקני כזה. טוב, מה נשמע יפוויה? או, את יכולה לתת לי קצת קחי. בטח שלא. חמדנית, בסדר. צירי. ים? וואו. מה קרה? מה עם הצוואר שלך? אומייגאד.